פרשת המן תקראו. אני אסביר לך למה. פרשת המן זה נקרא לחם אבירים. אז מה הכוונה לחם אבירים? זה לחם איברים שנבלע באיברים ולכן הוא נקרא לחם אבירים. עכשיו כתוב במדרש רבה וגם במדרש ויושע וגם במחילתא פרשה בשלח, יש הרבה פעמים שעם ישראל יצאו ממצרים, אז הקדוש ברוך הוא אמר שלא יגידו בעלי מומים קיבלו תורה, אז הם חנו שבת הראשונה באלוש והקדוש ברוך הוא הוריד להם את המן, ובתוך המן הזה שהם ירד להם אבני ספירים מלמעלה ומלמטה. לכן גם זו הסיבה שאנחנו מכסים את המן כמו מלמעלה, ובסימן רס"ב ושולחן ערוך אנחנו עושים מכסים למעלה במפה, יש לנו את המפה מתחת לשולחן, צריך שיהיה מפה מתחת וגם לכסות את הלחם, זה גם זכר למן, לכן יש גם את עושים מלחם משנה. ואז אם תסתכלו דבר מאוד מעניין שכותב הגאון הקדוש רבי מנחם מנדל מרימנוב, יש לו פירוש על פרשת המן, הוא כותב ויאמרו איש אל אחיו מי זה האדם הזה, כי הם לא זיהו אותו, כי אתמול הם זוכרים שדוד הזה שיצא ממצרים אז הוא יצא בלי ידיים כי נפלו עליו לבנים ונקרטו לו איברים, ופתאום אחרי שהם ירד המן הם ראו את דוד רץ עם ידיים מלאות ויש לו ידיים, ואת משה שלא הלך או כל בעל מום פתאום התרפא לו האיברים שלו. אז המן שהיו אוכלים את המן, גם מי שלא היה לו איברים היה מצמיח לו את האיברים. אז לכן תלמדו פרשת המן, שפרשת המן בזכות זה שיהיה לכם ניסים ונפלאות, שהקדוש ברוך הוא יצמיח לכם איברים חדשים.